כך הרבה דובר על הכשל המודיעיני, כל כך מעט נדון הכשל האופרטיבי. זהו תת אלוף אבי רוזנפלד, מפקד אוגדת עזה, האוגדה שאחראית על ביטחון יישובי העוטף, האיש שהיה אמור להזהיר את יישובי עוטף עזה. בשעות הקטנות של הלילה בין השישה לשבעה באוקטובר, רוזנפלד נמצא במפקדת האוגדה, הוא לא ישן. הוא שותף לשתי שיחות טלפון ליליות בעקבות המודיעין שמגיע מעזה. הוא מדבר עם מפקד החטיבה הצפונית של האוגדה. בשבת בבוקר התעוררנו כולנו בהפתעה גדולה מאוד למתקפה אכזרית ביותר. אכזרית ביותר של ארגון הטרור חמאס. לא ידענו עליה. הופתענו ממנה. אלוף משנה חיים כהן החליט שהסימנים מספיק חשובים, הוא לוקח את האוטו ומגיע למפקדת האוגדה בסביבות השעה 6 בבוקר. גם קצין המודיעין של האוגדה מגיע בבהילות. צוותי טקילה של השב"כ מגיעים גם הם לאוגדה. מפקד האוגדה יודע אולי יותר מכל אחד אחר בצה"ל על התוכניות של חמאס. מה שראות התצפיתניות בשבועות שלפני ההתקפה, מדווח קודם כל לו. התחילו לראות במצלמות של התצפיות, ואז הגיע למצב שאנחנו לא יכולים לתצפית. בנות שזעקו את נשמתן, ואף אחד לא הגיע לעזור לנו. טרקטורי החמאס שמתקרבים לגדר, פיצוץ של הגדר, ניטרול של עמוד רואה יורה. החמאס מתרגל את כל מרכיבי המתקפה, ורוזנפלד יודע את זה. באוגדת עזה, שתחת פיקודו של רוזנפלד, הוכנה מצגת חומת יריחו. מצגת שנחשפה בתאגיד ומתארת בדיוק מצמרר את המתקפה של חמאס, אחד לאחד. רוזנפלד יודע שפיסות מודיעין קריטיות התווספו למצגת רק חודש וחצי לפני כן. למרות כל המידע המוקדם הזה, למרות כל מה שקורה בלילה, רוזנפלד לא עושה סדרת פעולות קריטיות שהיו יכולות לשנות את התמונה. הוא לא מקפיץ את המוצבים הסמוכים לגדר, הוא לא דואג שיעירו את החיילים, הוא לא מעביר את הטנקים שבגזרה מעמדות אחוריות לעמדות קדמיות, פעולה שהייתה יכולה למנוע חלק מהחדירה ההמונית של הגדר, והוא לא מקפיץ את כוח ההתערבות של הגזרה, כוח שלדג שנמצא בכוננות של רבע שעה. 6:30 בבוקר, בומים, צבע אדום. הולך מדליק פלאפון, כיתת כוננות, דיווחים של בני הרבש"ץ, מתחיל להעביר בוואטסאפ הפנימי שלנו. בוקר טוב, חג שמח. קיבלנו דיווח כרגע על אירוע מורכב. זה אומר שיש אירוע בכמה נקודות ביחד. כשהמדינה כולה מתעוררת להזעקות צבע אדום, נכתב כבר ביומן המבצעים של האוגדה ב-6:29 חדירת בקאי לכיוון נתיב העשרה. בקאי, מצנח רחיפה. בניגוד לכמה דיווחים, חלק ממצלמות האוגדה ימשיכו לצלם בשעות הקרובות. בשעה הראשונה הן גם מוקרנות בחמ"ל האוגדה. אנשים שצפו בסרטונים, שמאז ננעלו לצפייה, דיווחו כי ניתן לראות חדירות רבות של הגדר. יומן המבצעים של האוגדה מתעד עוד ועוד דיווחים על חדירות של הגדר. ולמפקד האוגדה נותן את הפקודה אביר לילה ג' שמטריעה על חדירת מחבלים לתוך היישובים רק ב-6:43. לו הפקודה הזאת הייתה ניתנת יותר מוקדם, ייתכן שחלק מחברי כיתות הכוננות ביישובים היו מספיקים להצטייד בנשק ולחכות ליד גדר היישוב, במקום להיתפס עם מיטותיהם. למעשה, כיתת הכוננות לא הייתה רלוונטית בשום צורה, משום שלא היו לי נשקים. לא היו נשקים. היחידים שהיו עם M16 ארוך בקיבוץ, זה אני ואילן. מפקד האוגדה יושב בשעות הקריטיות הללו בחמ"ל, אבל הוא לא מנהל את הלחימה. הוא ממקם את עצמו בתת תקיפה עם עוד קצין אחד. מנהל הלחימה של האוגדה לא נמצא בבסיס. הוא מנסה להגיע מקיבוץ צעד, אבל נתקע למחבלים. הלחימה מנוהלת על ידי חנן, קצין בדרגת רב סרן, אבל לפי דיווחים שונים, מי שבעיקר מנהלת אותה היא קצינה צעירה של פיקוד העורף, עין, שהגיעה שבועיים לפני כן לבסיס. לצידה שתי קצינות מבצעים צעירות, מ' ולמד. הקשר של האוגדה לא עובד, והן מכניסות פלאפונים לחמל. התוצאה, היישובים מתעדכנים באיחור קריטי על מה שיודעת האוגדה. זה לא רקטות, זו חדירת מחבלים מסיבית. לכפר עזה למשל הגיעו המחבלים ב-7:00. התראה כזאת, אפילו כמה דקות לפני, הייתה מאפשרת לחברי כיתת הכוננות בכפר עזה למשל, להצטייד בנשק לפני שהמחבלים באו. מדינת ישראל החליטה שלהשאיר נשקים אצל כיתות כוננות זה משהו שהיא לא יכולה להרשות לעצמה. איך לבוא לקחת את הנשק מפה?
המחבלים ידעו הכל. ומנהלים שם קרב. זה הופך להיות שטח השמדה. כידוע, במקום בו החליטה רבשצית על דעת עצמה לשלוח חברי כיתת כוננות להצטייד בנשק, התוצאה הייתה אחרת לחלוטין. ובאיזשהו שלב ראיתי שני מחבלים שם, שהתחילו אש מול גולני. את שניהם הורדנו. היה גם אחד שניסה להגיע מהאזור הדרומי של הקיבוץ, וגם אותו אחד מחברי כיתה הוריד. לקבוצת הקצינים הצעירה שמנסה לנהל את הלחימה בחמל של אוגדת עזה, אי אפשר לבוא בטענות. באמצעות פלאפונים, על בסיס לא פעם של דיווחי תקשורת, הם מנסים לשלוח כוחות ליישובים. אין רשימה מסודרת של כוחות ומוקדי אירוע, ואף אחד לא זוכר את המסיבה הענקית שהאוגדה הזאת ממש אישרה את התרחשותה. בדיעבד אתה חושב שהם ידעו על המסיבה, או שזה פשוט נקרא הזדמנות שנקראתה להם? אני לא חושב. המחבל הראשון שפורק באזור של המסיבה, ממש בתוך המסיבה, הוא היה בסביבות 8:15. אם זו אכן השעה הנכונה, זה כבר שעה או שעה וחצי, אחרי שהאוגדה יודעת שמחבלים חדרו את הגדר במספר נקודות. שם בעצם מצלמת הרכב התחילה לצלם, בשעה 8:00, אתה עומד בתוך הפקק. ואז מתחיל לעצור יאי הראשון. המסיבה היא המוקד האקוטי ביותר כידוע. למבלים אין מחסה, וכמויות האנשים אדירות, אבל האוגדה לא שולחת לשם כוחות. נכון, אין המון כוחות לשלוח, אבל אלו שכן מגיעים לא נשלחים בתחילה לשם. מפקדת האוגדה גם לא דואגת שהכוחות הראשונים שכן מגיעים ינסו קודם כל להשתלט על חלק מצירי התנועה והצמתים החשובים. ברגע שהמחבלים השתלטו עליהם, הכוחות שהוקפצו התקשו מאוד להגיע ליישובים, כי נתקלו במערבים בצירים. פה בשלב הזה יש פה מאות כלי רכב. יש פה כוח חסימה של פעילי נוח'בה שמגיע פה לגשר ופשוט טובח בכל מי שנמצא כאן. הכי מדהים. למרות שבחמל האוגדה נצבר מידע שאין באותו שלב לאף אחד אחר בצהל, לא מתבצעת הערכות מינימלית בבסיס עצמו לאפשרות של הגעת מחבלים. הנשקייה לא נפתחת, לא מחולקים נשקים, לא נשלחים לוחמים לעבות את מערך הגדר ההיקפית של הבסיס, חיילים לא לוחמים, לא מוכנסים לחמל שיגן עליהם. אחת הנקודות הראשונות שהותקפו בשבת בבוקר לפני שבוע הייתה אוגדת עזה. כיתת הכוננות של הבסיס הגדול והחשוב כוללת מפקד וארבעה חיילים בלבד, כולם תומכי לחימה. כשהחלו האזעקות, השין גימל תופס מחסה, שער הבסיס נותר מיותם למשך 40 דקות. גם כשהשין גימל מתבקש לחזור, הוא מסרב. המחבלים מגיעים לבסיס ככל הנראה בסביבות השעה 7:10. הם נעדפים בתחילה בזכות גבורה עילאית של קצין הגששים וכמה לוחמים, אבל מצליחים לחדור לבסיס. שני לוחמים שמתבקשים לצאת להילחם, מסרבים לאחר שחברם נהרג זמן קצר לפני כן לידם. מגד התקשוב, סגן אלוף סער מחלוף, לוקח נשק מקצין המבצעים שנמצא בחמל, יוצא החוצה להילחם ונהרג. משפחתו נמצאת באותה שעה בחמל אחרי שבא לבקר אותו בשמחת תורה. הם לא יודעים מכלום. המחבלים שולטים בבסיס למעשה עד השעה 7:00 לחמל, הם לא נכנסים. עוד יותר מטריד, מפקדת האוגדה לא מזהירה בסיסים סמוכים שהמחבלים עשויים להגיע גם אליהם. מן הסתם, לא העלו על דעתם שזה יקרה. לנו פה 14 קצינים, נגדים, חיילים. הצלחנו להוציא מפה 7 בחיים, ושבעה נפלו פה, נהרגו פה חיילים שלי. ועוד חיילת של 414 שנרגע פה תוך כדי הקרבות. זהו בסיס פיקוד העורף באורים. המחבלים לוקח קצת זמן להגיע לכאן. אבל האוגדה לא דיווחה לבסיס על חדירת המחבלים המשמעותית, והחיילים עוד במגורים, בפיג'מות. כי נפגעתי בערך ב-7:40. כשעה ו-10 דקות אחרי הדיווח הראשון על חדירת מחבלים. נפלתי בדרך, נפל לי הטלפון, הנעליים, הייתי עם כפכפים, וכאילו נבלתי, התעוררתי משינה. וכששמענו את העיריות קצת נלחצנו, ודפנו לרוץ לחמה, להיות כולם ביחד. הייתה שם את הקצינה התורנית באותו יום, וכאילו הרוב היו בחמה לסמבציות, וגם החמל מאוד בטוח. ובשנייה שיצאנו התחילו עלינו צרורות. עכשיו, אני נפגעתי איך שיצאנו, כאילו ממש בהתחלה. הריצה מהמגורים לחמל. כן. אנחנו עומדים כאן, פה, מחבלים. את עומדת, את מחבלים, אנחנו עומדים פה. כמה ירדו? יש שם 5 אופנועים, אז אני חושבת שיש 20 חברים. אנחנו יודעים היום שבמקומות בהם המחבלים פגשו התנגדות, הם בדרך כלל נסוגו. דילגו ליעד הבא.
בבסיס, בזיקים למשל. התחלנו לקבל צורות של ירי מכל הכיוונים, החזרנו מכת אש חזקה, קיבלנו החלטה שרק אנשי סגל קופצים לעמדות, הם מאבטחים את הבסיס, את הטירונים הכנסנו למיגונית. בכיסופים. תתי, השתי חיילים שלנו שהיו בשינגימל, שמשימתם הייתה להגן על המוצב, צריכו להרוג פה כמה מחבלים מאחורינו. או בפריגן. זאת אומרת, כאילו נגמר הקרב. הם ברחו בסוף, הם ברחו, כי הם ראו שאנחנו מתעקשים איתם. במקום שהבינו שזה לא הולך להם, אז הם פשוט לקחו את הרגליים וברחו. כל הזמן הזה, מפקד האוגדה נע בין שני תאים פנימיים במפקדת האוגדה. הלחימה מנוהלת כאמור על ידי הקצינים הצעירים, שלא היו מודעים לתמונת המודיעין או למה שקרה בלילה, ולא ידעו שייתכן שמדובר בחומת יריחו, אותה תוכנית שהחמאס יישם ושמפקד האוגדה מכיר מצוין. בערב ראש השנה שלפני כן, הגיע מפקד האוגדה לערב חגיגי בכפר עזה. אתם האנשים המוגנים ביותר בעולם, ציטט אותו אחד התושבים כאומר. תת-אלוף אבי רוזנפלד הוא קצין עתיר זכויות, אין ספק שהוא לא ישב בחיבוק ידיים בכל השעות הללו. לפי המידע שבידינו, הוא בעיקר עסק בניסיון להביא כוחות, לתאם את פעולת חיל הים, חיל האוויר, גם אם היה נוהג בצורה מושלמת, בוודאי לא היה מצליח למנוע את כל המתקפה. אבל ייתכן שכמה פעולות בסיסיות כן היו עוזרות לצמצם לפחות חלק מהנזק. מדובר צהל נמסר בתגובה, צהל ובתוכו אוגדת עזה תחת פיקודו של תת-אלוף אבי רוזנפלד פועל בימים אלו וממוקד כל כולו בלחימה בארגון הטרור הרצחני חמאס ברצועת עזה. צהל יערוך תחקיר מפורט ומעמיק לבירור הפרטים עד תום, כשהמצב המבצעי יאפשר זאת ויפרסם את ממצאיו לציבור. מפקד האוגדה תת-אלוף רוזנפלד מצוי בלחימה ומפקד על מאמצי ההגנה וההתקפה באוגדה. מפקד האוגדה רואה בעצמו אחראי באופן מלא על כל הנעשה באוגדה לפני, במהלך ואחרי 7 באוקטובר.